שלום לכולם ושבת שלום ושלום לכל מי שמנוי ורשום לארון שלי ביוטיוב. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות ערב שבת אחרונה לחג הגאולה לראש השנה לחסידים שזה בי"ט כסלו, וחוץ מזה זה שבת אוף רוף של הרבי. ומה בעצם קרה בי"ט כסלו? בעצם כל העניין של י"ט כסלו זה הפצת החסידות. למה? כי בעצם בתאריך הזה אז שחררו את הרבי הראשון של חב"ד, את בעל התניא, שעוד מעט בעזרת השם נמשיך את פרק ז', את פרק ז' בתניא. אבל עכשיו עושים התוועדות, אז אחרי התוועדות נמשיך את פרק ז'. ועכשיו נלמד מיימר של הרבי על הפרשה הזאת. פרד בשלום מקרוב וכברוב אם היו מודים. הנה הפסוק הזה, קי בפנטון על הגאולה והפדיעין של דוד המלך. דוד מלכה משיחה. ובדיבור המן של פרד בשלום לקופות קדושות הדמורה. האמצעי, בעל הגיול שאתמול היה את חג הגיול של האדמו"ר האמצעי. מבואר כמה דרגות בגאולה שפוד בשלם עד לתכלית השלימות שבעניין הפדיע בשלם והגיעו להעמיד בשלמו ובהגיעו שקודם סימן דלת שתיקח את הקודם שאנחנו בטרפסם גם כן נלמד. אז מה כתוב שמה? מבואר דקאי
שזה אומר על הגאולה הפרטית של כל אחד ואחד בישראל בעבודות של בכל יום. זה על ידי גאולה פרטית באים אל הגאולה הכללית. ולהבין כל זה בכלל עניין הפנים מהגולות. פה דברים שלם נפשי יובנתי על פי המבואר בדרושי בל יום הילו לבי המולדת ובא להגיעו בתורת חיים פרשת וילד שזה הפרשה הזאת יעקב אבינו הלך והוא שכב ואז הוא ראה את הסולם עם המלאכים וחלם ואין גד ולנסים יעקב מבאר שבע מרמד לעניין הגלות הזאת. והירידה דצה דנשכולת אינגנגולת וברגע שנשמע למטה כמבויר בתוני פרק ללמד זין שאת נגן בזדפים נגיע לסמה. עכשיו אנחנו רק בפרק זין עוד נגיע ללמד זין. אז מה כתוב בפרק למד זין? דירית הזו דין שיעקב אבינו הוא ירד בעצם מבאר שבע לחרן. אז זה ממקום גבוה למקום לבור נמוך. זה עניין הבור אז מה כתוב? וזהו פה זה בשלום נפשי מקרוב לי. עדיין שיון הפציעה בשלום תכלס העלייה דווקא מקרוב לי. אז ירד בקרב אנו במלחמה כפשוטו ויתר על כן כמה מבויר בדבר מסכות פרוד בשלום לבעל הגאולה דקרב הוא גם מלשון קירוב היינו שם מלחמה באופן דיין מלחמים מתקרבים אחד לשני ועוד זאת
ולא זו בלבד, שהגופים מתקרבים במלחמה, אלא גם הדבר הבל, אלא גם הדבר הבל, המלאחד ומקיים, ומאב את הגופים ומתקרב ומתאחד. זו ירדה גדולה בלינקר. ואז ידע. דווקא יד יפד בטון וחולו. והדבר הנעל בין ינבלין ש... יעקב איזה ירידו שבגולו שואל ידין שבאים אחר כך לינו לנבטון שבין סולם בין תחינו סולם וסב שבין סולם ופדו בסולו, ויירון פין. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות בין סחון לרעי סנסון להחשדים שזה בין סמבריות התקינסים. ולראות שמגאולות אדמוריים שנובעים בקורם וקרמה מושא לגאולה אמיתית בעצמנו על ידים מנשקנו ובפרט על ידי החונה בדרכי של בעל הגאולה לימוד החסדת באיפן שלו הרחוב את הנוער. די קוראים לנו הרחוב ובפנים עיון שפילו. למה? כי בנגלת של התורה נוסר להיות ולמד את כל התורה. אבל בתכל לבטריה ובפלפולים ובפרט בפנימיות התורה עליה נאמר ארוכה מארץ מדור רחבו מן יום וזה יביא לעניין ויור חיוון שמלוקחו את גבולכו הרחוב הסורון, גם קבלת הרסקין וקינג'י וקדמיני, שזה כל סורים עובד ושמחים, גם בבייר ברוקו ודיבור ממשל, עד תזרות מייב לבעל הגיולה, ועד ידין לבעלים אל הגיולה, והקינג סוברני נצטרך ליפו, ואוי אבוי למלך על כל הארץ ובמר בימי נממון לחיים לחיים ולברוכים